كل يوم هيك في العسوية مسويين إرهاب. الباص عسوية من وين بيطلع؟ كالي شايف لسדרה חדשה מחוז ירושלים. יוקפת אחרי הפעילות של שוטרים, מלאה באקשן, במתח, ואשכרה כל מי שאני מכיר ראה אותה. אבל אחרי שסיימתי לראות את הכל, קלטתי שחצי מהפרקים צולמו באיסאוויה. היו על איסאוויה, אבל בלי קול אמיתי של אף אחד מאיסאוויה. כמו שאף פעם אתה לא שוכח את החברה הראשונה שלך, את הבחורה הראשונה שצאת איתה, ככה זה האיסאוויה בשבילי. לגמרי, זה האהבה הראשונה שלי איתה, הבחור, כבר הראשון שקיבלתי עליו בעלות. געגעתי לאללה. בכל כניסה לאיסאוויה אתה צריך בעצם להיות מוכן להכל. איסאוויה זה כפר, איפה שלא תיגע, תמצא. יש את הסדרה הזאת עכשיו שיצאה, שחוז ירושלים, אני לא יודע אם ראית או לא. מי לא ראה? אה, עד אחדר טוב. אה, אחדר טוב? אה, עשה את זה. الناس يبعتوه على جروبات الواتساب وعلى الفيسبوك لأنه تقريبا نص عن البلد عندنا بعد بخلال سرت أمرتها سرت لما سرت؟ لما إيه؟ إيه أنت تخشها شهي يلدش لي بات شموني بات تشع شاني اللي يدها ببيت יש שפצצות הלם ויש כדורי גומי והיא מתה מפחד ומשתינה בבגדים ומת לי אבא תהגן עליי כי הם פורצים לדלתות שוברים חלונות ואני לא יודע להגן עליה ואני מרגיש חוסר של אבא 6,420 ילד יצאו לחופשה לפני שלושה ימים נכון, כאילו חופשה גדול אין חוג אחד אין קייטנה אחד שפתחה העירייה אתה מבין, תראה, מים בכבישים, הכל תשיט לא עירייה, לא עובדת אתה כבשת את ירושלים אני נחשב בעיניך תושב, לא אזרח אז לי מגיע זכויות תראה איך אתה נראה חבוב, יפה, רענן רצית שהבן שלי יהיה ככה להיכנס לכל מקום, בתחושה שאתה מרגיש אותה עכשיו. من واحنا صغار تربينا عن الجيش دائما راح يكون عنا ودائما راح يكون في مواجهه بس اخر فتره انه صارت بشكل يومي محلات حتى بجيبوا الشرطه بخلف المحلات الفاتحه السيارات اللي على الطرق كل شيء هيك بونسوك في الطريق انا مثال لما تبقى كان بس بتشيفي لما تبقى عصيب دخولك لجان يركش نوع شتم عصيب لعربي بيعطي وكنوع من العقاب الجماعي لأهل العسوية مش بس الشباب اللي بتمشوا لا العقاب للجميع رح يكون قل له انك من العسوية وشوف شو بسوي فيك على الحيط ها بس قل له من ايه وقتها مصبر عسوية على الحيط اه بس عسوية كيف؟ اوكي افتح ايديك بسوي لك هيك افتح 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 ايوه بل يسوي لك هيك كيف؟ انا ساكن في ديك الحارة عندي الشدر الازرق هذيك الحارة مع اهلك اه مع اهلك وبنيت بيت يعني في بيت لك؟ فيش بيت ما فيش بناء في ارض بس فيش بناء كيف بيت حنينة سلوان شعفاط الببني بقايس عن مصريات اللي تعبهم طول حياتها من هو عمره 16 او 17 سنة بيجوا بهدوا لي يعني بدي اياك تهاجر البلد بدي اياك تطلع من البلد هم معنيين في هذا التهجير מאז 67 המדינה הפקיעה מתושבי איסאוויה חלק ניכר מאדמותיהם עליהן נבנו למשל הגבעה הצרפתית, בסיס צבאי, שני כבישים ואפילו חלק מקמפוס הר הצופים בו אני לומד. ב-2004 התושבים ביחד עם עמותת במקום הגישו לעירייה הצעה לתוכנית מיתר מעודכנת, שתאפשר להם להתרחב אל השטח האפשרי היחיד שנותר להם. אבל ב-2005 העירייה החליטה לתכנן גן לאומי על אותו השטח בדיוק. הגן לא קם עד היום, אבל תוכנית המיתר נחסמה. כשהלכתי בשכונה עברתי ליד כתובות לזכרו של מוחמד עבד, נער בן 19 שנורה כאן למוות לפני כחודש,
לאחר שעל פי המשטרה הוא שיגר זיקוק לעבר שוטרים שהיו בשכונה. لا ما جاب انا بورج الصح من الغلط كيف قادر طخ في اجره ويعتقل عاد ايش فيها ايش يعني ما لحقش شو وصل المستشفى ما قعدش ثواني ما مستشفى وراح خلاص هلا نوا لا بتيو هم هذول حرين هذول احتلال انا بحكي لك حقهم من الاوعى على ضعيف كل الحق عليك אני מאיה, אני בת 19, ולפני שבועיים סירבתי להתגייס לצבא. ישבתי בכלא צבאי 7 ימים, והיום אני חוזרת לבקום ומצהירה שוב על הסירוב. המפגש והקשר שיש לי עם פלסטינים זה אחד הדברים הכי חזקים שהשפיעו על הסירוב שלי. המדינה בצורה אקטיבית מפרידה אותנו. המדינה בצורה אקטיבית לא רוצה שיהיה קשר וחיבור של התרבות היהודית והתרבות הפלסטינית. יש פעילות מאוד אקטיבית של המדינה בכך שלא נכיר בסיפור, בנרטיב של העם הפלסטיני. מה שבמפגש איתם עשה את ההשפעה עליי לסרב, זה שהזדהיתי מאוד איתם עם החוסר צדק שהם עוברים, שהדרך שלי להגיד להם, אני רואה אתכם, אני רואה את הכאב שלכם, אני לא אתעלם מזה, אני לא אתגייס לצבא ואגיד, אין מה לעשות, אני חייבת להגן על המדינה שלי. זה שאני מדברת איתכם, זה שיש לי קשר איתכם, זה שאנחנו מכירים אחד בשני, זה מגן כאילו על המדינה. המטרה זה לנסות להביא בעצם עוד צורת חשיבה, שמציעה פשוט משהו אחר, שאומרת, יש ברירה. אנחנו לא חייבים למות בשביל הארץ שלנו. אנחנו לא חייבים שיהיו מלחמות. אנחנו לא חייבים לכבוש עם אחר בשביל שהוא לא יתקוף אותנו. יש עוד דרכים ודרכים אחרות ודרכים שהן לא אלימות. קודם כל, אני לא יכולה להגיד שזאת בחירה שהיא קלה, כי זה באמת לבוא עם איזה שהם מסרים או לבוא עם איזה שהן דעות שהן באמת נוגדות את כל מה שאנשים מסביבי חושבים. אז זה מעורר הרבה התנגדות והרבה ניכור, וזה הדברים שהכי קשה לי להתמודד איתם בעצם, שזה איזשהו אקט שהוא ללכת נגד הזרם. אז אני לא יכולה להגיד שזה קל. הרבה אנשים כותבים לי שזה מעורר בהם השראה, אם זה פשוט תקווה לגבי המצב. יש אנשים שמרגישים שאני מייצגת אותם גם ומייצגת את הדברים שהם אומרים. זה באמת הדברים שנותנים לי תקווה, שאני מרגישה שאני נותנת כוח לאנשים אחרים והם נותנים לי כוח, וזה מין מעגל כזה. המשפטים והדעות שאני שומעת מאנשים, זה תמיד תמיד חוזר על עצמו. זה מין הקלטות כאלה שמחנכים אותנו אליהם, של שונאים אותנו, אם לא יהיה צבא לא תהיה מדינה, אין לנו אף ארץ אחרת, יזרקו אותנו לים. כל מיני הקלטות כאלה שהן בעצם גורמות לנו להישאר במצב כזה של פחד ושל הגנה, התקפה כזאת, וזה ברור שמי שנמצא במצב כזה רק יאמין בדרך של כוח ובדרך של הצבא. יש לי הרבה חברים גם שמתגייסים והרבה חברים שלא מסכימים איתי, ועדיין החברות שלנו יותר חזקה מהדעות האלה. וכן, יש אנשים שהתרחקו ממני בגלל זה. זה נכון, אני לא, כאילו זאת עובדה פשוט. ואני חושבת שדווקא מהמקום הזה של פריבילגיה, יש לי עוד יותר מחויבות לצאת מאזור הנוחות שלי, כי המחיר הוא פחות כבד והוא פחות גדול. הכלא הצבאי הוא לא מקום נורא, הוא כאילו, הוא כלא, אבל הוא גם מאוד דומה לבסיס צבאי ודומה לטירונות בערך בצורה שהיום-יום מתנהל. גם לפני זה התכוננתי לבוא לזה מאוד רגועה ופשוט מין לקבל על עצמי כל מצב שלא יבוא. מפה אני הולכת לבקום, לתקופת כליאה שנייה, שאני לא יודעת כמה ימים זה יהיה, זה יכול להיות עוד שבוע, זה יכול להיות 20 יום, אני לא יודעת, אבל כן, ככל שיש לך את האופציה להשיג פטור, אז את באמת, את פחות רוצה להיות שם. כשאת מסתכלת על הסיטואציה מהמיטה שלך, את לא רוצה לחזור למיטה של הכלא.
אבל אני באמת נזכרת שזאת הבחירה שעשיתי ושאני רוצה לעשות אותה עד הסוף. הייתי רוצה להגיד לאנשים שעומדים בפני הגיוס שלהם עכשיו, פשוט שיחשבו על זה באמת בצורה עמוקה ושלא יקבלו את זה כמובן מאליו, ושאנשים ישאלו באמת למה אני מתגייס, בשביל מי אני מתגייס, את מי אני משרת. פשוט לשאול את עצמך את השאלות האלה. שלום לכולם, קוראים לי מישל ואני עושה שירות לאומי בבדרור. אני הולך להקריא עכשיו מילים שכתב אחד הנערים שלנו. אז הוא כתב ככה: היה לי חשוב להעביר את המסר להפגנה הזאת בשם כל נערי בדרור. אני לא רוצה לראות מילים זולות להעביר, אני רוצה להעביר זעקה אנושית לעולם. זאת זעקה בשם המעט שנשאר לי להאחז בו. אבן היסוד שמחזיקה אותי כשאני בעצמי מרגיש שאני הולך לשחרר. דבר לא אחר מאהבה. הלב כבד, אנחנו במלחמה קיומית על לנשום בשקט. הזכות שלי לקיום לא נתונה לדיון. אין פה שום מקום להבעת דעה. המחשבות שלי ספוגות בדם, האגרופים קפוצים. לצאת לרחוב נהיה מלחמת התשה. העיניים מתזזות בין כל שכן לעובר אורח, בשאלה מי יהיה הבא בתור לתקוף. אני מחזק את בני הצוות ובני הבית, האנשים שהעניקו לי את החיים מחדש, המשפחה שלי, בדרור. אנחנו אוחזים ברעד מקפיא עצמות אחד את השנייה, ניצבים איתנים ללא שום כוונה להרפות. אני אצעד ואריש היום עבור כולנו, בשביל כל הגיבורים ששילמו בחייהם כדי לסלול לנו דרך, בשביל כל חבריי האהובים, בשם כל הקהילה, בשם כל מי שהוא אדם. הגיע הזמן לאהוב חזק, יותר מתמיד. תחנכו לאהבה ולא לשנאה. אני לא רוצה להיות הכותרת הבאה בעיתון, אל תיתנו לזה לקרות. שלום לכולם, קוראים לי יעל סיני, אני מנהלת את בית דרור. בית דרור הוא קורת גג שנותנת מענה לנוער להט"ב שלא יכול להמשיך לגור בבית. מזה כ-20 שנה אנחנו מעניקים בית חם וטיפולי לבני נוער מכל האוכלוסיות שמרכיבות את החברה הישראלית. מכל קצוות הארץ ומכל המגזרים, הדתות, הנטיות והזהויות. מה שמשותף לכל בני הנוער שלנו זה שהם לא מוצאים כרגע בית חם בקרב המשפחה ונדחקים החוצה. ביום שישי האחרון נדקר נער מבין הנערים שלנו בעת שיצא מפתח הבית. זהו מקרה קיצוני של אלימות קשה וברוטלית. דקירות הסכין שפגעו בו דקרו גם כל אחד מאיתנו מהקהילה. פשע שנאה מתועב. אירוע קיצוני ככל שיהיה הוא לא חוויית האלימות היחידה שפוגשים הנערים שלנו ושפוגשות גם אנחנו. בתקופה הזו, הנערים והנערות שלנו מסתובבים במרחב ציבורי רווי להט"בופוביה עם שלטים שכתוב בהם שאנחנו לא נורמליים, שאנחנו ושהם אינם רצויים. ההשפעה שהשנאה הזאת עליהם היא אדירה. אנחנו עושים ועושות הכל כדי לאפשר לנערים ולנערות שלנו מקום מוגן ובטוח אצלנו בבית דרור, אבל אנחנו לא יכולים ולא רוצים לסגור את הנערים שלנו לנצח בין ארבע קירות. לא מספיק שהנערים שלנו מרגישים בטוחים בבית דרור, מגיע להם להיות בטוחים בכל מקום. בשביל שיוכלו להיות באמת באמת בטוחים, את האלימות האכזרית הזאת צריך למגר מהשורש. הדקירה פגעה בגופו ובחייו של נער אחד שהתמודד עם שאלות על זהותו המינית והמגדרית ועם תהליך יציאה מהארון. היא טלטלה משפחה אחת, אך זהו לא אירוע פרטי. זה אחד מרגעי השיא של האלימות המילולית והפיזית, האלימות הפוליטית והציבורית שחברי הקהילה שלנו סופגים יום-יום מהכנסת, ממערכת החינוך, מהממסד הדתי, מהרשויות המקומיות ועוד.
מאז כניסתי התפקיד מנהלת בית דרור לפני כשנה, עברו בבית דרור מעל ל-80 בני נוער, חלקם יהודים וחלקם ערבים. ובחודשים האחרונים זכיתי לעבוד עם שירותי רווחה מערים, יישובים וכפרים מכל רחבי הארץ. אני אומרת שזכיתי כי אנחנו רואים את השינוי בכל יום. יותר ויותר מחלחלת ההבנה שלהט"בים נמצאים בכל מקום, בכל חברה, בכל כפר ובכל יישוב. אנחנו כאן ואנחנו לא הולכים לשום מקום. בעיקר בזמנים מבלבלים האלה חשוב שנזכור שיש לפנינו דרך ושאנחנו יודעות מה לעשות. איגי שרים הרבה אנחנו כאן ובכל מקום. וזה נשמע לרוב כמו סיסמת ניצחון, אבל זו גם אסטרטגיית פעולה, זו איזושהי התחייבות. זה להגיד, אם אנחנו צריכות חינוך מיני ומגדרי שלוקח אחריות על התלמידים שלנו, אנחנו נהיה בחינוך. אם אנחנו צריכות שירות רפואי אמין וזמין, אנחנו נהיה ברפואה, אנחנו ניצור קשרים עם מערכת הרפואה. זה אומר שאם יש בדידות עמוקה בקהילה שלנו, אנחנו נהיה כאן ובכל מקום אחד בשביל השנייה. ואם אנחנו מתכוונות להפעיל את הכוח שלנו קהילה, ולפעול ביחד ולהשיג את המטרות שלנו, ליצור עולם טוב יותר כמו שאנחנו יכולות לעשות, אנחנו לא יכולות לברוח מלעשות את זה ביחד, גם עם מי שלא נוח, גם עם מי שלא נמצאות כאן אלא בכל מקום. כאן ובכל מקום, אנחנו כאן ובכל מקום, זו גם ברית, זו ברית בינינו לביניכם, זו ברית שאומרת, אם אני לא נמצאת כאן כשקורה אי צדק, אתה תהיה שם ואת תהיה שם. ואתם תשמיעו כל צעקה ואתם תילחמו. זה ברית גם... אנחנו כאן ובכל מקום זה גם ברית דו-צדדית. הדקירה שקרתה ביום שישי לא קרתה אך ורק בגלל להט"בופוביה. היא התאפשרה גם בגלל האפליה הממשלתית של תקציבים לחינוך ולרווחה במגזר הערבי. ואם אנחנו רוצות לשנות את המציאות הזו, אנחנו חייבות ליצור בריתות עם אלה שמתכוונים לשנות את המציאות הזו. עם הפעילים של אלואן באיגי, שיוצרים מרחבים ללהט"ב ערבי ברחבי הארץ. עם הפעילים שנמצאים בפריפריה ומשנים את המציאות. אושר שכאן לידי נאבקה על המקום שלה באשקלון, וכולנו יכולים לעמוד לצידה וכולנו יכולים לעשות כמוה. אנחנו נהיה ברהט ובבני ברק ובאשקלון ובתמרה ובבית המשפט העליון, ואנחנו נהיה בשכונות ובכפרים, אנחנו נהיה כאן ובכל מקום. ואני חושבת שכל ברית כזו, בין אדם לחברו ובין אדם לעולם שהוא רוצה לחיות בו, יכולה באמת, אם אנחנו נעבוד קשה ובחוכמה ובסבלנות וניצור את הקשרים האלה, יכולה לשנות את המציאות הזו. ואם אנחנו כבר כאן, אז נשיר שלפחות התל אביבים ידעו. אנחנו כאן בכל מקום, אנחנו כאן בכל מקום, אנחנו כאן. ערב טוב לכולם. אני באמת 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 שמחה להגיע ליום הזה ולרגע הזה, לראות את כולכם כאן היום, ומקווה שאותו הדבר היה קורה גם בלי מקרה אלים כזה או אחר. כי אסור לנו לחכות יותר לטריגר כדי לצאת ולהשמיע את קולנו. אין דבר יותר מחזק ומעודד מתמיכה של קהילה, ופריסת רשת הגנה שכזו יכולה לשמש כהרתעה ולמנוע מקרים אלימים בעתיד. בשנה האחרונה חוויתי יחס מזלזל ואלימות פיזית ומילולית מחברה לכיתה ולבית ספר. האלימות קשה, שבאחד המקרים אף הביא אותי לאשפוז בבית החולים, וכל זאת רק משום שאני נערה טרנסית. איך שלא הפכתי את זה, לא מצאתי הצלחה של למצוא את ההצדקה הזאת של למה אני כטרנסית מקבלת מכות בבית ספר. למה זה קורה לקהילה, למה זה קורה לילדים,
למה זה קורה לכולנו? עכשיו החופש הגדול והרבה ילדים ונערים בגילים מתעוררים מאוחר. כל יום, כי אין לימודים, אני מתעוררת מאוחר כי הסיוטים בלילה לא מאפשרים לי לישון. המציאות הזאת חייבת להשתנות. אף ילד או ילדה, נער או נערה, לא צריכים לחוות קשיים בחייהם על סמך מגדרם או נטייתם המינית. אנחנו כמו כולם. אנחנו כמו כולם טרנסג'נדרים ואנשים על הקשת הטרנסית. הם אנשים רגילים שמנסים לחיות את החיים שלהם כמו שהם מרגישים, ולא כמו שהכתיבו להם. כשאני הותקפתי, וואי, אני מתרגשת. כשאני הותקפתי, הקהילה הגאה התאחדה ובאה לתמוך בי ולעמוד מאחוריי. אז אני כאן כדי להגיד תודה ולנהוג בדיוק כפי שנהגו כלפיי. אנחנו כאן כדי להראות שאכפת לנו, נמאס לנו ואנחנו לא מסוגלים לסבול את המציאות כמו שהיא. יש מה לעשות ואנחנו פה בשביל זה. מה שמתחיל באלימות מילולית יכול להתפתח למכות, למשם, לאשפוז וחלילה להיגמר ברצח. ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. אני אישית אוהבת לחיות כאן בישראל. אני אוהבת את המדינה שלי, אבל כשאנחנו נתקלות שוב ושוב ביחס מזלזל ופוגעני מצד משרד החינוך ושר החינוך שכבר שנים לא מעדכן את חוזר מנכ״ל, ובנוסף על כך יוצא באמירות בלתי נתפסות נגד הקהילה הלהט"בית, זה קצת מקשה. לא מגיע לנו לפחד, מגיע לנו להיות מי שאנחנו, כל עוד אנחנו לא פוגעים באף אחד. לאף ילד או ילדה לא מגיע להרגיש שאין להם זכות להיות במסגרת לימודית, כמו שאר חבריהם. אני רוצה להגיד לכולם תודה, אני אוהבת אתכם. להט"בופוביה היא שנאה שמסכנת את החיים שלנו, והיא מתרחשת יום יום, שעה שעה, ברחובות, בבתים שלנו, במשפחות שלנו, במקומות העבודה שלנו, במרחבים הציבוריים, במשרדי ממשלה, בקופות החולים, בבתי הספר, בסמטאות החשוכות. בישראל של שנת 2019, חייהם של מי שאינם נכנסות לתוך תבניות והגדרות וקטגוריות נמצאים בסכנה. הקהילה הטרנסית היא הקהילה הראשונה לשלם את מחיר הלהט"בופוביה, והיא חוד החנית של המאבק באלימות ובדיכוי המגדרי. המאבק הטרנסי הוא המאבק הלהט"בי, וצריך להיות במרכזו, כי זה מאבק על החיים של כולנו, ואנחנו לא נעצור עד שכולנו נרגיש בטוחות ונוכל לחיות את חיינו בביטחון ובלי פחד. עיריית תל אביב והמרכז הגאה פועלות רבות למען הקהילה הטרנסית, כולל תמיכה והפקת הצעדה הזו. תודה לאביו האחד והיחיד וצוות המרכז על ההתגייסות והעבודה הקשה. למעלה משליש מתקציב המרכז הגאה מוקדש כולו לקהילה הטרנסית ולמענה, וכולנו נדאג מתוך אחריות ומתוך עמדות המפתח הפריבילגיות שלנו לעשות כל מה שביכולתנו כדי להמשיך ולהגביר מענים למען הקהילה הטרנסית יותר ויותר. ביום שישי האחרון, ביד זדונית ואוחזת סכין, חולל בית דרור, מקלט בטוח ומקום קדוש. בבית החולים איכילוב עדיין נמצא אחינו מבוהל וחבול במצב קשה. לא רחוק מסדרות וושינגטון, במקום ממנו יצאנו לדרך, נדקרה והותקפה באכזריות אחותינו מאי חדד בדיוק לפני שנה. לוח השנה זועק השבוע ומטלטל, ומזכיר לנו את שפיכות הדמים. לפני 10 שנים, הרצח המתועב בבר נוער, לפני 4 שנים בירושלים. אנחנו מוכרחים לעמוד כאן היום ולהבטיח לכל מי ששילמו בחייהן, שאנחנו עושים ועושות הכל כדי שרשימת השמות לא תתארך, כדי שהשנאה לא תגווה קורבנות נוספים. רק בשנה החולפת אני מכירה עשרות מקרים מדווחים של אלימות כלפי הקהילה. מי יודע כמה מקרים כאלה לא מדווחים. וזה מבלי לדבר על האלימות המילולית, על בריונות ברשת, על הטרדות אקראיות במרחב הציבורי. בחזית הזו עומדות מאז ומעולם אחיותינו הטרנסיות. ממרשה ג'ונסון, זכרה לברכה, ועד ימינו אלה, הקהילה הטרנסית היא הקורבן הראשון לאפליה, הטרדה ואלימות, והיא החלוצה במאבק, במלחמה על השוויון,
ובדרישה כל כך טבעית ופשוטה, קבלה, ביטחון, הכרה. זה המקום שלנו כאן היום, קהילות הלהט"ב כולן, על כל המרכיבים שביניהם, לעמוד כתף אל כתף לצד הקהילה הטרנסית ולעשות מעשה. כבר הוכחנו לכולם וקודם לעצמנו שרק ביחד אנחנו משנות. זה הזמן שלנו לשים את המאבק הטרנסי בחזית המאבק הלהט"בי. ויש, יש מה לעשות בתקציבים, בתעסוקה, בדיור, ולעמוד כתף אל כתף גם ברגעי הפחד והאלימות.